שעושים מעשה זימה לאין כל. אז מה מוקיעים אצלנו השבוע? וזה כבר ממש מבלבל. מצד אחד מוקיעים התבטאויות שמרניות מדי, הן נתפסות כחשוכות, מדירות, לא נאורות וממירות. ומצד אחר לחלוטין, הוקענו השבוע התנהגות פורעת גדרות, כולנו מזועזעים מקטינים שנחשפים לתכנים בגיל צעיר כל כך, מרשים לעצמם להכפיץ נשים. בתקשורת הזרה מעלים חשדות לגבי צניעותו של מנהיג פוליטי, דווקא כשהוא מחליט לעטות בורקה. אז באמת קשה להבין מה מוקיעים פה. ואולי על זה ממש אמרו חזל, עושים כמעשה זמרי ומבקשים שכר כפנחס. ובמילים אחרות, איך רע מוחלט יכול להיראות בעיני מישהו כטוב מוחלט ולהפך? ונדמה לי שזה אולי האבל הגדול של 17 בתמוז, חומה נבקעת. אז זמרי אומר, סוף סוף, we don't need no education, מי צריך חומה? אבל נשים יבכו, מפני שכשחומה נבקעת יהיו אלה בעיקר נשים שישלמו את מחירה, אהבה החופשית, הן אלה שיבכו שם פתח אוהל מועד על הפתח שנפרץ, כי היא חברתך ואשת בריתך אשר בגדת בה, הן יבכו את אובדן הביתיות. אז מה בכל זאת תהיה הבשורה כשחומות נופלות? למה הצום עצמו, כך זכריה הנביא, יהיה לססון ולשמחה? צום הרביעי יהיה לבית ישראל לססון ולשמחה. איך יכול להיות צום לשמחה? נדמה לי שהתשובה היא, מפני שאנשים ונשים, נערות ונערים, ואני רואה את זה כל הזמן, יתחילו לבקש מתוך עצמם חומות. איך אומר הפסוק הנהדר, ואני אהיה לה לחומת אש ולכבוד אהיה בתוכה. כשהחומות הפיזיות עולות באש, קמות מחיצות של כבוד בתוכנו. אנשים ירגישו צורך בחומות מוסריות פנימיות. אלה זמירות חדשות לגמרי, זמרי. ידברו פתאום על צניעות, לא יגידו את המילה, אבל צניעות במקומות עבודה. ידברו על לבוש ראוי. אפילו מוסד השידוכים הארכאי הייתה לו פתאום עדנה. אנשים ונשים, מתוך שיבקו את הביתיות של פעם, משם ילמדו לשוב ולשמוח בה. ואולי פתאום נגלה כולם שחופש גדול הוא דווקא חומה. הערב בעזרת השם נדבר על חומות, על קנאות, ואיך לא, על שריפות. נהיה עם הרב יובל שרלו, ראש ישיבת אורות שאול, ראש הדסק לאתיקה ודתות במרכז לאתיקה בירושלים, ואיך כתוב, אחד הרבנים הנשאלים באינטרנט, אז אנחנו נשאל אותו גם כמה שאלות. נהיה בשבילים שרופים של מבוא מודיעין בסיור מיוחד מאוד שיערך שם מחר. נדבר עם ברכי ספרונג, בת היישוב וחברת בעד הפעולה של מבוא מודיעין. נהיה עם הרב אלעזר קסטיאל על ספרו הנפלא בונה החומה, פירוש לספר נחמיה בפרספקטיבה אחרת וחדשה, על 17 בתמוז. נהיה עם יהודה משי זהב, יושב ראש זקה, בצעירותו ממובילי פעולות המחאה של העדה החרדית נגד מדינת ישראל ומוסדותיה קנאי, והיום משהו קצת אחר. איתנו באולפן הערב הזה אורנה ברוכמן, מפיקת המאה, לריסה בלטר קאץ על הביצוע הטכני, עדן הביטבול על המוזיקה, ואני ימים המזרחי. כמי שעסק בלקרעים וראה אנשים מלאכים שמיתו עצמם עליה וקיבלו ממנה חיים,